הצטרפתי לתנועת הנתיב השלישי, תורה עם דרך ארץ. למה? כיוון שהסתכלותי על כלל היהדות היא מהצד הפנימי, ואני לא מוצא סיפוק וגישה אמיתית ומלאה, לא בחוג החרדי ולא בחוג הדתי-לאומי. אני רואה שם המון שטחיות ורדידות. אני סבור, לפי דרכו של רבינו בעל הסולם, שדגל בחינוך בדרך של ואהבת לרעך כמוך. היציאה לעבודה חיובית ביותר. ללמוד לפני העבודה, אחר העבודה, אבל יש עניין שאדם יתרום לחברה גם באופן גשמי על ידי עבודות שונות, פשוטות או משוכללות. היציאה לעבודה, השוויון בנטל, החיבור למדינה, לצבא, כל זה צריך להיעשות מתוך חמימות של תורה, של יראת שמיים, של לימוד, אמונה בהשם, חיבור עם השם יתברך, ולא בשום אופן כל הכיוון של התבדלות שיש בציבור החרדי, גישה של פניקה וחרדתיות. הפוך, לחזק את האמונה בהשם, ללמוד אמונה ולהתחבר למה שקיים, להאיר לעצמנו ולאחרים. אני מאחל בהצלחה לתנועה הזאת, תנועת הנתיב השלישי, תורה עם דרך ארץ, להסיר את המחיצות בין חלקי העם. זה לא אומר שמישהו צריך לוותר על אמונתו ודרך חייו, אבל זה אומר שיוצרים תקשורת וסימפתיה בין כולם לכולם. בהצלחה.